האם צריך לנסות סוג אחר של אופנוע? וואו, כמה רציתי לענות על השאלה הזאת. אענה עליה עם הסיפור על איך קניתי את האופנוע הגדול הראשון שלי. האופנוע הראשון שלי אחרי שני קטנועים היה סוזוקי GN 250 שקיבלתי מאבא. אופנוע קטן ונחמד שמציתי תוך חצי שנה בערך. כשהרגשתי שאני רוצה לעבור למשהו יותר מהיר, חיפשתי אופנוע ספורט 300 סמ"ק. כשאת היאמה R3 רציתי יותר מהאחרים. לא הצלחתי למצוא אופנוע בתקציב, ובסוכנות היה הקוואסקי W800 שבתמונה. כשסוכן המחירות הציע לי אותו, שכחתי שממש אהבתי אותו בגרסת בלק אדישן, והתגובה שלי הייתה שזה בסך הכל GN גדול. אחרי עוד קצת זמן של חיפושים, היה קוואסקי Z300 בסוכנות שהיה בתקציב. שמתי מקדמה וחיכיתי לכסף שאיחר להגיע, וה-Z נמכר. בינתיים עברתי תאונה קלה עם ה-GN, ה-W עדיין היה בסוכנות. אני ממש רציתי להחליף אופנוע, ולא היו אופציות יותר טובות. עשיתי עליו סיבוב קטן וההבדל המשמעותי בכוח שכנע אותי סופית. מה יצא מהסיפור הזה? ה-W נכון לעכשיו, הוא האופנוע שהיה לי הכי הרבה זמן. הוא האופנוע הראשון שתחזקתי לבד, האופנוע הראשון שטיילתי איתו, האופנוע הראשון שיכולתי לצאת איתו מהעיר בלי להזדחל, והאופנוע הראשון שצברתי איתו חוויות. כמו התברברות של שעה בתל אביב, בגשם, בלי בגדים מתאימים, שהובילה לגישה לגג של בניין בין 29 קומות, עם נוף מרהיב. בקיצור, עם זה שהיום הוא נחשב לאופנוע דפוק, עם שלדה ומתלים מיושנים, ואפילו עם זה שאני לא מתחבר היום לליינאפ של קוואסקי, יש לו ערך סנטימנטלי עצום בשבילי. לילה לפני שהחלפתי אותו לסוזוקי SV650, אני זוכר שעליתי אליו וקלטתי שמחר אני לא אהיה איתו. זה הדהד לי בראש כל הדרך הביתה. לא יכול להיות. זהו? אחרי כל זה? היה קשה להיפרד ממנו, ואני לא אופתע אם יום אחד ארצה לחזור אליו ואפילו אחפש את האופנוע הספציפי שהיה שלי. אז צריך לנסות סוג אחר של אופנוע? חד משמעית כן. אמנם את החוויות שעברתי עם ה-W אפשר לעבור עם כל אופנוע, אבל הוא נתן להן ערך מוסף. אנשים שנתקפים בנוסטלגיה לימים שהיה להם אופנוע כזה. מחמאות על העיצוב הקלאסי, וייב אחר, חוויה שונה. וגם למידה של העקרונות הכי בסיסיים של הרכיבה על האופנוע הכי פשוט שיכול להיות, שיגרום לך לשלם על כל טעות. לא שילמתי איתו יותר מדי, וגם את קורס הרכיבה הראשון עשיתי איתו, אז אתן לו קרדיט על הקניית מיומנות רכיבה טובה. לעולם אפשר לדעת מה מחכה לכם עם אופנוע אחר. אני מאמין שזה פתח רק לדברים טובים. קחו בחשבון שככל שתגוונו את היסטוריית האופנועים שלכם, תלמדו להתמודד עם התנהגויות שונות. פחות תופעות או מקרים יפתיעו אתכם, והניסיון שלכם יועשר. אחרי W800 ו-SV650, עברתי לסוזוקי DRZ400, אופנוע דו-שימושי. הרכיבה בשטח וההיגוי המהיר בכביש מספקים המון הנאה, שאני לא יודע אם הייתי מקבל מאופנוע ספורט שכנראה הייתי מתקדם אליו. שמתי לעצמי מטרה לנסות כמה שיותר סוגי אופנועים. במקרה הכי גרוע שלא אתחבר לסגנון מסוים, סיכוי קלוש, תמיד אפשר להחליף. אחרי הכל, אין כזה דבר אופנוע לא מענה.